והצטרפה אלינו חברת הכנסת זהבה גלאון, יושבת ראשת מרצ, אהלן. שלום, בוקר טוב. מישהו שאל אותי אם חתן פה קבע באולפן. לא צריך להגזים, בכל שאתם מזמינים אותי. טוב, אוקיי. תביאי לפחות כותרת. נשתדל. אוקיי, הייתה פה השרה ציפי לבני, הסבירה פחות או יותר איפה עומדים הדברים. איפה? בניסיונות לכפות על חמאס שינוי תמונת המציאות ברצועת עזה. אתה רואה את זה קורה? אני מודה שאני ממש לא רואה את זה קורה, ינון. ממש לא. בינתיים אני רואה שתושבים ביישובי עוטף עזה נאלצים לעזוב את הבתים שלהם, וכל ההבטחות של ראש הממשלה נתניהו ושל השרה לבני, סליחה, להביא שקט ארוך טווח לתושבי הדרום, לא רק שזה לא קורה, אלא שאנחנו נמצאים בסיטואציה של התשה, ולאן אנחנו הולכים מכאן? אז מה את אומרת? צריך להכות בהם יותר חזק? אני אומרת שזה מה שהשרה לבני הציעה לנו במלחמת לבנון השנייה, בעופרת יצוקה, גם עכשיו במצעד צוק איתן, נקה בחמאס, נקטוש אותם, ראש הממשלה נתניהו, נפרז את הרצועה, עוד רגע נוריד את החמאס על ברכיו, ואיפה אנחנו עומדים? אני חושבת שמי שחושב שמלחמה מנצחת את הטרור הזה, מגיע היום למסקנה שזה לא עובד. ומי שחושב שרק אם לא מה שלא לא הולך בכוח, הולך ביותר כוח, מגיעים למסקנה שזה לא עובד. ולכן כרגע אני חושבת שממשלת ישראל הייתה צריכה להגיד, כן, אנחנו עוד לא יודעים בדיוק מה תהיה אותה יוזמה של אבו מאזן, כן ליוזמה המדינית של אבו מאזן. את עוד לא יודעת מה היוזמה, אבל כבר צריך להגיד לה כן. לא, אני יודעת למה צריך להגיד לה כן. אני לא יודעת לפרטי הפרטים, אבל אני יודעת למה צריך להגיד לה כן. אם היוזמה שמדברים עליה, של הליכה לאום והכרה במדינה פלסטינית באום, כשאבו מאזן בעצם מאתגר את נתניהו. הרי נתניהו הבטיח לנו באותה מסיבת עיתונאים מהנגד שבה הוא נזף בשרי הקבינט, שהוא הולך להביא אופק מדיני. אז אם נתניהו זה לא רק ברמת ההצהרות אופק מדיני, אז שיגיד כן לסיום הכיבוש, להקמת מדינה פלסטינית, יגיד כן עכשיו, משא ומתן אחר כך. את אומרת, יורים עלינו, אנחנו ניסוג, וזה יהיה מתכון לא, בטוח אני לשקט. אומרת, אני אומרת, ינון, שאנחנו צריכים להבין את מגבלות הכוח, והעובדה שהמיגון המדיני של מדינת ישראל מתפורר, ושכבר אין לגיטימציה כשרואים את כל תמונות הארץ, ובעיקר כי אנשים שלנו סובלים. אנשים שלנו סובלים, אין מענה. אתה יודע מה הכי מטריד אותי? שמעתי את כל הרעיון, או את רוב הרעיון שלכם, השרה לבני. אין אסטרטגיית יציאה מהמבצע הזה, לאן לוקחים אותנו. כל עוד אין שקט לא יוצא. ואז, אבל תראה, צריך, כדי לחתור לשקט צריך גם לתת מענה מדיני. אתה לא יכול לתת רק מענה ביטחוני. ולכן נתניהו, אני עד עכשיו מבקרת אותו, אבל עכשיו אני רוצה להגיד מה הוא צריך לעשות. צריך להגיד כן לממשלת האחדות הפלסטינית, כן למהלך באום שישראל תכיר בפלסטינים, כממשלה מול ממשלה, ינהלו מסע מתן על בסיס שוויוני, יגיעו להפסקת אש, יפתחו את המצור ואת המעברים. אתה צריך לייצר כאן מציאות מדינית אסטרטגית אחרת. כרגע זה רק קטישה והקטשה וירי ומה פתרון. אוקיי, שנייה, אני מנסה להבין את שורש הדברים שאת אומרת. מה ימנע ירי מרצועת עזה? אני יכולה לחשוב איך אתה מייצר מציאות שלא תיתן מוטיבציה לטרור. אוקיי. אני מנסה לחשוב אם זה כן. אפשרי. כרגע, בנקודת הזמן הזו, אחרי שכבר עשינו את מה שעשינו, צריך לייצר מציאות כלכלית ומדינית כזו שתמנע מוטיבציה לטרור. מה לעשות? חרש מוחלט. אחד, פתיחת המצור, זה קשור גם למצרים ברפיח. ישראל צריכה לפתוח את המעברים, לתגבר את יכולת הכנסת הסחורות, ללכת למהלך, לתמוך במהלך גדול של שיקום, זה אומנם המדינות התורמות של שיקום עזה. נמל. ואני לא יודעת גם אם בטווח המיידי, אבל זה יכול להיות בשלב הבא, זאת אומרת, זה עניין של אינטרסים, איך הדברים מתקדמים. זה תעופה. להכיר, אני לא נותנת את המפרט המיידי לפתוח, לא, את אומרת שיקום, לפתוח, נכון, לגבולות. נכון. אז לתת להם חופש תנועה בים, באוויר וביבשה. אני לא מייצרת כרגע את המתווה המדויק, מתי כן ומתי לא ובאיזה שלבים. להכיר בממשלת האחדות הפלסטינית. יש לנו אינטרס שאבו מאזן ישלוט על הגדה והרצועה, שתיפסק מדיניות הבידול בין הרצועה לעזה. חמאס מוחלש. מה, מעבר? לעשות מעבר בטוח, מה שנקרא, בין הרצועה לעזה? גם אם זה כרגע אפילו רק שליטה, גם אני לא נכנסת אפילו כרגע לאופן שבו אתה מייצר. אבל לאפשר מעבר בין הרצועה ל... המעבר בין, לייצר מצב שאנשים חיים. עכשיו תראה, כשאתה שואל אותי, אני חשבתי על זה הרבה פעמים, כשאתה שואל אותי, מה את מציעה? דבר אחד אני יודעת, עזה לא תתעייד,
הפלסטינים לא התאגדו. לא, שנייה, אני רוצה ללכת עם, לנסות להבין את, okay. את האסטרטגיה שלך. את אומרת לפתוח, את אומרת, אנחנו פותחים, אנחנו מתעלמים מהאפשרות שמכניסים טילים בנמל. לא, אני לא זה. אמרתי, לא זכור לי שאמרתי, בינתיים אתה אמרת את זה. אנחנו ממש לא... אם לא. הכל פתוח. לא, ממש לא. אנחנו מייצרים מצב שאנשים של אבו מאזן, קודם כל העמדה שלי אומרת שצריך לחזק את אבו מאזן, לתת מקסימום הישגים לאבו מאזן ומינימום הישגים לחמאס. איך אתה עושה את זה? אתה מייצר מצב שאנשי רשות הביטחון שלנו, אתם קוראים לזה הזרוע הביטחונית של אבו מאזן, הם אלו ששולטים במעברים, הם אלו שאתה נותן להם כוח, הם אלו שמפקחים, הם אלו אוקיי, שהכסף והם יפקחו שלא ייכנס נשק לרצועת עזה. זה צריך להיות האינטרס שלנו כמובן, וגורמים בינלאומיים, אוקיי. ברגע שהדבר הזה יקבל גם ואז לא יהיה ירי מרצועת עזה? להגיד לך שאני יכולה לתת לך גרנטי ב-100%, אני לא יכולה, אבל אני יודעת שזה יפחית את המוטיבציה לטרור. אתה צריך להכר מוטיבציה לטרור, ואתה עושה את זה באמצעים האלה, כי אתה מבין שאתה לא יכול בכוח לגרום להם להתאייד, אתה יכול, לא יכול למנוע מהם להתקיים. אז איך אתה מונע מהם גם את היכולת המדינית? תאפשר להם להיות חלק מממשלת האחדות הפלסטינית, תכיר בה, אבו מאזן יהיה הפרטנר, תעשה את זה מולו, ואחר כך תכיר במדינה פלסטינית באום, כשזה יהיה חלק ממארג כולל של מהלכים מדיניים, אני חושבת שיהיה כאן שקט. רבותיי, יש לכם שאלות? אני מתחיל. תתחיל אתה, הנושאים המדיניים. אני רוצה לשאול, באמת, מצד אחד, אפשר להבין את המהלך הגדול מול אבו מאזן, אבל מצד שני, כרגע בשטח, יש בעיה שנראה שחמאס לא מעוניין להפסיק לראות. ואם אתה עכשיו מסכים לדון אפילו, לא לתת באופן מדי, לדון בנמל ושדה תעופה, אז אפשר לבוא ולהגיד, אתה בעצם משדר להם שאפשר להשיג דברים בירי. ואפשר לקבל את הטיעון שלך שאומר, היינו צריכים מראש להסכים לחלק מהדרישות שהן הגיוניות, ולא היינו מגיעים למצב הזה. אבל את לא מודאגת מהתקדים שאת יוצרת פה, שאת בעצם אומרת לצד השני, הנה, באלימות מגיעים להישגים? קודם כל, זה מה שנתניהו לימד אותם. שבכוח אתה משיג דברים, אני אומרת את זה בצער גדול. ואני מודגת, אבל מה מודגת? זה פרוגרמה לפעולה. אני לא עומדת עכשיו בראש הממשלה לצערי, או אני יודעת מה. אבל לא אני הייתי עומדת עכשיו, או הייתי חברה בממשלה הזאת, הייתי חושבת, מה אני צריכה לעשות כדי להבטיח את הביטחון של תושבי הדרום? כן, זה מסר מאוד מסוכן, אבל זה מה שלימדנו אותם. לימדנו אותם, איך אני יודעת, כבר גם במבצע, איך קראו לקודם? עמוד ענן. עמוד ענן, והיו פה כל כך הרבה גשמי קיץ וגשמים כאלה, וזה כל הגשמים ניחתו עלינו. ומה עשינו? לא הגענו לשום הסדר, ולו היינו מכירים, את יודע, עכשיו אני הולכת קצת אחורה, ולו היינו מכירים בממשלת האחדות הפלסטינית אז, אולי בכלל לא היינו מגיעים למצב הזה היום. אני חושבת שהממשלה הזו עשתה כל טעות אפשרית. נניח שמחקנו את זה כרגע, היום, בנקודת הזמן הזו היום, כשאנשים בקיבוצים עוזבים, כי הם לא יכולים ובצדק לחיות תחת הצמרים, הנשק הכי פרימיטיבי, פשוט תראה למה הוא גורם, לאיזה סיוט. אז אני צריכה לחשוב מה האחריות שלי כלפי האזרחים שלי. מה, אנחנו משחקים כאן בכבוד לאומי? ממש לא. אנחנו משחקים בהגנה... אין משמעות לכבוד לאומי? יש משמעות, השאלה באיזה מחיר. ואני חושבת שהמחיר של תושבי הדרום עומד היום כנגד המחיר שלצורך העניין, אני אגדיר את זה ככה, תושבי ההתנחלויות. כי מי שלא רוצה ללכת להסדר מדיני כולל ולשלם את המחיר של ההתנחלויות, תושבי הדרום משלמים את המחיר. ואני אגיד את זה יותר מזה, אני אשים את זה לשולחן. אני שמה את זה ככה, היום זה או כפר עזה, או את יודע מה, מגרון. או נירים או יצהר, במובן של לשלם את המחיר המדיני. וכשלא מוכנים לשלם את המחיר המדיני, בגלל שאנחנו לא מפנים את מגרון, יורים על... לא, זה קצת, אינון, אתה בחור יותר אינטליגנטי מזה, זה קצת אמירה פשטנית, בגלל שאנחנו לא מוכנים... לא, באיזה משוואה את עושה? אני אגיד, בגלל שלא מוכנים ללכת להסדר מדיני כולל, בעצם היום אנחנו גורמים למצב שמפקירים את תושבי עוטף עזה, כפר עזה. אם נלך ונשדר שדר, שמוכנים ללכת למחיר, להסדר מדיני כולל, שיש לזה מחיר גם בפינוי התנחלויות ועוד לצופף בגושים, אני לא נכנסת כרגע. מי שלא רואה את התמונה הכוללת ופועל ברוח נקודתי, מציג מצב שווה בעיניי. תגיד, אין לך איזה מחשבות לפעמים כשאומרים לכם במרץ שאתם חבורה של אשכנזים, שכירים, מהאזורים העשירים בארץ, שלא מבינים מה קורה פה במזרח התיכון, אתם לא מבינים, אתם לא מקשיבים למה חמאס אומר, איך נראה דאעש. מי אומר לנו את זה? כל מיני, את יודעת, יש ביקורת על מרץ, את קוראת את הטוקבקים, כן? אני לא מדבר על הביטויים הזה, אבל את לא חושבת, וואלה, יכול להיות שמשהו פה אני לא מבינה, לא קוראת נכון את הסיטואציה, הרי בסך הכל יצאנו מרצועת עזה,
או פינינו את ההתנחלויות, ובכל זאת עכשיו תושבי הדרום, את אומרת, לא, זה ההתנחלויות, זה הנוקשות שלנו. אני חושבת שזה יותר מורכב, הנה, תראה, להגיד לך שאין לי ספקות, הרבה פעמים יש לי ספקות. אחרת מה, אני לא עובדת על אוטומט, יש לי ספקות, אבל כשאני רואה פעם אחר פעם את האיוולת, את ההתנהלות המדינית המטומטמת, סליחה, פעם אחר פעם, אנחנו עוד פעם, תראה, אני עכשיו מדברת רק על עוטף עזה, 14 ומשהו שנים, כל פעם מבטיחים להם ביטחון, זה הגיוני שתשמע אותך. אבל את מאשימה את מגרון. זה חלק מ... כן, כי זה חלק מאיזו תפיסה כוללת. כי מי שלא רוצה להגיע להסדר מדיני כולל, בסוף חוטף אותה. אם תושבי עוטף עזה היו צריכים לצאת להפגנה לפני שבועיים, אנחנו נהיה בהפגנה הזאת כדי לדרוש ביטחון מראש ממשלה שהבטיח להם ביטחון כבר בעמוד ענן, זה אומר שמשהו לא הולך. זה משהו בשיטה הזאת, בגישה הזאת לא הולך. אז אני יכולה לקבל ביקורת שמבקרים אותנו. זה נשמע לי סביר, אבל אני גם יכולה להגיד שאם היו מאמצים את העמדות שלנו, יכול להיות שהיינו חוסכים במחיר יקר של חיי חיילים. חברת הכנסת גרמן, את מבינה אולי, את יכולה להבין את העמדה של הממשלה שהולכת 6-7 פעמים להפסקות אש שהופרו, תקנו אותי אם אני טועה, כי אתם הייתם פה יותר ממני באולפן. הוא היה בחזית. הוא היה באולפן. לא, אני הייתי במילואים. לא, גם מי הייתה באולפן? הייתי במילואים בזמן הזה. התחזבן. שהופרו כמעט כל פעם באופן קונסיסטנטי על ידי חמאס. את מבינה למה התגובה היא נראית כמו שהיא נראית על ידי הממשלה? קודם כל, בואו נגיד ככה. חמאס הוא ארגון טרור, בואו נתחיל מזה. יורה על יישובים, לא יהפוך בשום שלב גם כשנגיע להסדר לחובב ציון. בואו ניקח את זה קודם כל כנקודת מוצא. מדינה שיש לה את הצבא הכי חזק בעולם, נלחמת מול ארגון גרילה. איפה זה עבד? תסבירי באיזה מקום בעולם זה עבד. השאלה איזה מדינה ריבונית יכולה להרשות לעצמה? לא יכולה, לא יכולה. שאירו עליה גם בעולם של הפסקות. מדינה ריבונית לא יכולה, אני חושבת שאתה צודק. מדינה ריבונית לא יכולה שיחפרו מנהרות לשטחה הריבוני, ולא יכולה שאירו על האזרחים שלה. השאלה, מה עושה מדינה ריבונית כדי להתמודד עם זה? אין ויכוח שזה בלתי מתקבל על הדעת ובלתי נסבל. ואין ויכוח על זה שכל פעם מפרות הפסקת האש. האם הלכנו למהלך נדיב של שיקום, של פתיחה, של שחרור? אני לא בטוחה שאני יכולה להגיד את זה. בזמן האיום עצמו, בזמן הירי, יש אופציה מלבד האופציה הצבאית? זאת אומרת, את מדברת על היום שאחרי, שתגמר המלחמה, צריך... לא, אני לא מדברת על היום שאחרי. לייצר מציאות שהיא שונה. אני מדברת על איך אתה מגיע למצב שאתה ממזער את הנזק שהמלחמה גורמת תוך כדי לחימה, ושאתה נלחם כמה שפחות ימים. מישהו שיבה בנפשו שהמלחמה הזאת תארך כל כך הרבה מה, אנחנו היום ביום 48? מישהו ש... אני חושבת, מי השמונה ביולי? מישהו תיאר לעצמו? מישהו לקח את זה בחשבון? ראש הממשלה לקח את זה בחשבון? שהולכים למהלך כזה? לא, אבל קצת אני... את לא מנסה להיכנס לראש של הצד השני שמבטיח רצח והרג. את לא מסתכלת על התופעה הזאת של דאעש שכובש את המזרח התיכון, אנשים שאומרים, אנחנו לא נרחם על הילדים, אל תרחמו על הילדים שלנו, כי אנחנו לא נרחם על הילדים שלכם, אנחנו אוהבים לשתות את הדם שלכם. זאת נקודה מאוד מדהימה. את יודעת, נעמי שמר, אגב, סתם, נזכרתי הבוקר כשכל הציטוטים האלה של דאעש, נזכרתי במשפט שהיא אמרה באיזה ראיון, שהיא אמרה, הערבים אוהבים את הרצח שלהם חם, לח ומהביל, ואם אי פעם יהיה להם חופש להגשים את עצמם, אנחנו נתגעגע לגזים הטובים והסטרילים של הגרמנים. טוב, אני הייתי מציעה לך להביא ציטוטים קצת יותר מוצלחים מנעמי שמר, לא על זה תהיה תפארתה בוודאי לא על המשפט הזה, ובואו נשחרר את נעמי שמר, אבל אני מציעה לך למצוא ציטוטים. אני אומר, היום כשרואים את מה שדאעש עושים, פתאום הדברים מקבלים טעם וריח. אז אני אענה לך על זה. אתה יודע, דאעש, עם כל הכבוד, זה לא שמקומות אחרים בעולם לא רוצחים בצורה קצת... אני חושבת, אבל אני רוצה כאילו לזרום עם הדמגוגיה הזאת קצת ברשותך. בכיף, אם אנחנו כבר פה. כן, בדיוק, אם אנחנו כבר פה. עכשיו, אני חושבת... למה אין לה קפה לחברת הכנסת? לא משנה, אני יודעת, פשוט מרוב שלי כבר בא כל כך הרבה, אז ראי, לא נכון. אז מותחי לי לבד. בדיוק. אני רוצה להגיד משהו באמת רציני בנקודה הזאת, האיום של האסלאם הרדיקלי הוא איום רציני. ודווקא עכשיו, בנקודת הזמן הזו, כשיש סיכוי שהמדינות המתונות, אותם אלה שעשו את יוזמת הליגה הערבית, שכנראה עכשיו הולכים לגבות את המהלך של אבו מאזן, אם הליגה הערבית תגבה את המהלך של אבו מאזן של הליכה לאום, למדינת ישראל צריך להיות אינטרס כדי לבודד את אותו אסלאם רדיקלי דאעש ואחרים וכל אותם קבוצות רדיקליות, וללכת למהלך מול אותם מדינות מתונות, שיש להם אינטרס שיהיה כאן שקט. בינתיים, אני לא יודעת, אני לא...
מומחית לאסלאם להבחין בין, לפחות אני שומעת מומחים, בין חמאס לדאעש לאחרים. זה מדהיג, בטחו שזה לא מדהיג אותי, שאתה רואה את התמונות האלה של ההוצאות להורג, גלויים אדירים, אבל זה בדיוק הרגע שבו אנחנו צריכים להגיד, רגע, אנחנו בשכונה קשה, בואו אנחנו נתגבש עם אותם גורמים שיכולים להביא שקט לשכונה הקשה הזאת, אותם גורמים מתונים שיש לנו אינטרס לפעול מולה. את אומרת, שווה לקחת את הסיכון ולפנות עדיין את יהודה ושומרון, כפי שעשינו ברצועת עזה, ולנסות את האפשרות שישלוט שם מישהו חזק, כי הסיכון הוא סיכון. תראה, קודם כל זה סיכון. אבל אתה לא תייצר את הסיכון הזה עד שאתה לא תבטיח את האינטרסים האסטרטגיים והביטחוניים שלך, שלנו, של מדינת ישראל. מה, אני גרה בפתח תקווה, אנחנו רוצים לחיות בטווח הטילים? אף אחד לא רוצה, כמו שאלה בעוטף עזה לא רוצים. אבל השאלה מה האינטרס האסטרטגי של מדינת ישראל? כמה זמן אנחנו ממשיך בסיטואציה הזאת של 47, עוד מעט נכנסים ל-47 שנים של כיבוש ושל שליטה בשטחים? גם תראה, קורה כאן משהו שאנחנו קצת מתעלמים מזה. העולם הופך להיות פחות ופחות טולרנטי לישראל. אנחנו לא יכולים להמשיך ולטמון את הראש בחול בהקשר הזה. ויש מציאות מדינית, ואנחנו חלק מאיזשהו מארג אינטרסים בינלאומי, ואנחנו לא לבד פה, וכשאנחנו רואים איך המיגון המדיני של ישראל מתפורר, אז אנחנו צריכים להתעשת, ומישהו צריך לקום ולדפוק על השולחן ולהגיד חברים. אבל זה שאת אומרת שיש סיכון בפינוי יהודה ושומרון, זה יש כותרת פה? לא, אבל תמיד, אני אומרת אומרת, יש סיכון, אני חושבת שצריך לקחת, אל תתלהב, כן, אני אגיד לך מה, הסיכון הוא לא פקטור שצריך למנוע ממך להתקדם ולייצר מצבים של מיגון, של הגנה. זאת אומרת, תמיד יש סיכון, בכל מהלך יש סיכון, אז מה נעשה? סטגנציה, נשב במקום, סטטוס קוו ולא נעשה כלום? וזה כבר בסרט הזה היינו, ראינו את מה זה הביא אליהם. דיברת מקודם על מיגון. צריכים לסיים, השאלה האחרונה. דיברת מקודם, אוקיי, על מיגון, נושא שעות לך על תושבי עוטף עזה, אם את חושבת שהממשלה צריכה לפנות אותם באופן מאורגן, לפנות את היישובים? אני חושבת שהממשלה הייתה צריכה לפנות אותם באופן מאורגן ולא לקחת אחריות על זה שהם יושבים שם, ואני חושבת שהמדינה הייתה צריכה לתת לזה כסף ולהשקיע בתנועה הקיבוצית הרבה והרבה כסף, ואחר כך גם להשקיע כסף בטיפולים פסיכולוגיים וכל מה שידרש. כן, אי אפשר להפקיר ככה אזרחים. אוקיי, אז לסיום נשאל אותך מה ששאלנו את השרה לבני, מה את אומרת על החתונה של מורל ומראי מחמוד? אני די מזועזעת מזה שחתונה פרטית, אישית, אהבה בבני זוג, במקרה הזה יהודי וערבייה הפכו להיות נחלתו של ציבור שלם. הפוך, ערבי ויהודייה. לא, למרות שהיא תסלמה. זה גם אחד הדברים. דרך אגב, אין ברירה במדינת ישראל, מכיוון שאין חלופות לנישואים האורתודוקסיים. אם אתה רוצה להינשא, לעזוב את הנושא הזה, כן. אני חושבת שזה אחד הדברים היותר מזעזעים שראיתי, איך קבוצות קיצוניות, להבה, גופשטיין והאלה, נכנסים לחיים, לקרביים של אנשים. בעיניי זה מזעזע, צריך לאפשר כאן חופש בחירה, ושכל אחד יחיה איך שהוא רוצה. ובגדול, חתונה של יהודים עם גויים? זה עניין של החלטה פרטית, אתה יודע, כל בן אדם בוחר את מי שהוא רוצה לחיות. אני חושבת שזה ששרים, אני לא יודעת, כל אחד... אם יהיה אחד מילדייך היה עושה את זה? הילדים שלי כבר סגורים. טוב, שיהיו בריאים. תודה רבה. חברת הכנסת זהבה גלאון, ראשת מרצ, תודה שבאת לכאן. כן, יקי אדמקר נמצא.